Mi mjot kurs, as kurs mjot li studentin, që lëm tim logika, logika që më shqit, logika praktit, li më dhe më këshim. Studentim që lëm tim e të kurs gambo universitetaut. Vë gambo mihalot, i hulim li të starefa lejnu, vë rilmot e të kurs për jahët. Të si më lef, këhoj mërce mi lëmet logika të cëtë aheret. Vë dhe hen, i holi jot që i ju shoni po vësha, i holi jot. A vale atvarima më utim, i ju me ot me otumi. Ракши та симу лев ла ифтерим. Окей? Асма, анахну нирмар бе курс, веме эйзе праким курс пануй. Асма маш бе гэтой, курс муркав миштей та тея курсы. Тат курс ришон, ве тат курс шин. Ве хелика ришон, анахну нирмар, маше никра, тахшив а псуким. Тахшив а псуким. וזה בעצם פלוס מינוס חצי מכל החומר. ובשלב השני או בקורס השני אנחנו נלמד מה שנקרא תחשיב היחסים. ואז אפשר להמשיך. אבל זה כבר לא בקורס שלנו, זה כבר בקורסים אחרים. מה מהות של שני הקורסים? למה אנחנו נבדיל בין תחשיב הפסוקים לתחשיב היחסים? חברים, אני אגלה לכם סוד קטן. תחשיב הפסוקים זאת שפה של לוגיקה מאוד מאוד פשוטה. שיש קורסים, יש מרצים שאפילו לא מלמדים תחשיב הפסוקים. כי זה נראה להם יותר מדי פשוט. חבל על הזמן. ואז, אחרי שלומדים, או בלי ללמוד תחשיב הפסוקים, לומדים לוגיקה יותר חזקה, לוגיקה יותר מעניינת, שנקראת תחשיב היחסים. זה לוגיקה סופר חשובה. אבל מה שמצטבר, לפחות לפי ניסיון שלי ושל הרבה מצבים אחרים, יחסית קשה ללמוד תחשיב היחסים בלי בסיס טוב. ולכן, כדי שיהיה לכם לנו בסיס טוב, לפני שאנחנו ניכנס למים עמוקים, אנחנו נתחיל ממש הרבה יותר פשוט, אפשר להגיד כאן ילדים של הלוגיקה, אנחנו נתחיל מתחשיב הפסוקים. מי שיבין וילמד חומר של תחשיב הפסוקים טוב מאוד, יהיה לו הרבה יותר קל והרבה יותר ברור והרבה יותר נחמד ללמוד תחשיב היחסים. אז בערך חצי חומר יהיה בתחשיב הפסוקים וחצי השני בתחשיב היחסים.